קוסקוס אדום. איזה טעים. קערה הזאת קוראים לה קסרה, היא של אימא שלי, זכרונה לברכה. זה המזכרת שלי ממנה. הרבה אנשים לא עושים את זה כי חושבים שזה יותר מדי התעסקות. תכף אני אראה לכם שזה, מה זה פשוט. שמתי כאן קילו סולת, כוס מים מהברז, ואני בהדרגה מרטיבה ומערבבת, מרטיבה ומתקדמת למטה, לאיפה שלא רטוב. מרטיבה ורצה מיד. הרטבתי, אני לוקחת הנלבל. תראו את הגודל של החורים, הם רחבים. אני לא משתעה עם הקוסקוס, אני מכניסה לתוך הרלבל. שמתי את הכל פה, ואני עכשיו מעבירה את זה. רואים? אני עוזרת גם עם היד, אין לי בעיה. זה קורה מאוד מהר. כשמרטיבים אותו, לא צריך הרבה לשחק איתו, הוא מתייבש אחר כך וקשה לי לעבוד איתו. תסתכלו איזה יופי. אז רבע כוס שמן זה בערך ככה, ואני שמה כאן כף מלח. ואני מתחילה לערבב. אני מערבבת את כל הקוסקוס, שכל השמן והמלח יתפזר בצורה שווה. ערבבתי היטב, לא צריך הרבה התעסקות. הנה זה כאן מוכן, יש כאן נקבים שלא יודע, למטה יש סיר תחתון, עם העדים הקוסקוס מתבשל. זהו סיר שמתאים ל2 קילו קוסקוס. אני מכינה את הקילו השני ומוסיפה גם לסיר. תזכרו, כוס מים מהברז, קילו סולת, הרטבנו, העברנו ברלבל, שמנו רבע כוס שמן וכף מלח. אני ממלאה את הסיר פחות מ3/4 מים. אני שמה גם גזר, תפוחי מהדלעת, אני עושה עוד סלטים. לפני שאני שמה את הסיר עליו, אני עוטמת אותו עוד קצת, אני לוקחת יריית נרקפת, ואני מקפלת אותה ככה. בצורה כזאת, אני לוקחת עוד יריעה. העטימה לא תמיד היא טובה, ולפעמים יוצא מהצדדים. אני עוטמת בצורה כזאת, ואז כל העדים עולים לי ישר למרכז הסיר, בדיוק כאן באמצע, מלמטה, ואז הסולת מתבשל יותר טוב. בלחיצה הכנסתי, שים אותו שעה על הגז ונחזור. עברה בערך שעה, אני מורידה פעם את הקוסקוס, אני הופכת אותו. יש לי פה 6 כוסות מים חד פעמיות, שתייה קרה, ואני שופכת. כאן יש לי 2 קילו, לכל קילו זה 3 כוסות. אז אני שופכת בהדרגה. 7 דקות, 10 דקות, אני אחזיר אותו. בינתיים אני מוציאה את הירקות מתוך הסיר, מטפל בהם, מוסיפה מים לסיר, מרתיחה ואז מחזירה, לוקח בערך איזה 10 דקות. בינתיים הסולת סופח את הנוזלים, ואז נחזור. אני מחזירה אותו לסיר. הוא גם קיבל נפח, אז עכשיו תהיה כמות שתבלוט מהסיר. אתם רואים איזה גובה זה נהיה? קיבל נפח. המים שם הגיעו לרתיחה, הפעם אני שמה בלי מכסה. בזמן שהקוסקוס מתבשל, נעבור להכין את המרק האדום לקוסקוס. אני שמה מעט מאוד שמן, פחות מרבע כוס. אני שמה את הבצל. יש טריפוליטאים, לובים, שמכינים את הקוסקוס האדום עם עוף או בשר וחומוס. אצל ההורים שלי לא יכנו עם בשר, ולא עם עוף ולא עם חומוס, רק עם ירקות. כל אחד לפי המנהגים שלו באזורים שהוא חי. אני לא רוצה אותו יותר מדי, אני זורקת גם בבפנים, נשים את העגבניות לתוך הסיר. אני אתן להם קצת להתאגן בשנים. אני שמה כף פפריקה, אפשר אפילו עוד חצי. אני שמה 2 כפות, 3 כפות או 10 כפות גדושות. זה, תראו כמה שמתי, ומיד אני שמה גם מים, כדי שהפפריקה לא תחרף. ונתת לזה קצת. בערבית אומרים את שקלה, שזה יתאגן והחמוציות שלו תצא קצת. נוסיף קצת מלח, ככה. אולי אפילו עוד טיפה. נערבב. ברגע שזה ירתח, אני אוסיף את הירקות. יש לנו פה רתיחה, תסתכלו. אני מכניסה את כל הירקות לבפנים בזהירות. חציל, גזר, קישוי, בטטה, דלעת, דלורית, סלרי ותפוחי אדמה.
אני לא צריכה להוסיף עוד נוזלים, זה בדיוק בגובה. גם הירקות עצמם יש להם נוזלים. אני שמה גם פלפל אחד ירוק חריף, חופן של כוסברה, פטרוזיליה ושמיר. כן, שזה יתבשל ויצטמצם. עברה יותר מחצי שעה, מורידה את הקוסקוס. מאחר שאני עושה גם מפרום, גם זה, אז אני משאירה לי חצי לבן וחצי אני עושה אדום. יש לי כאן מים. על כל קילו זה 3 כוסות מים מהברד. תראו, זה קוסקוס. את זה אני משאירה בצד. לוקחת את הקוסקוס שהפרשתי. ולקילו השני אני מוסיפה 2 כוסות מים. הסיר עם הירקות שעשינו. מעבירה לכאן בצורה כזאת. יש כאן נוזלים בתוך הסיר, ולכן אני לא הוספתי הרבה מים לקערה הזאת. העברתי את הכל יחד עם הנוזלים לקערה, ועכשיו אני מערבבת הכל. זה אחד הדברים הכי טעימים שיש. זה הקוסקוס הלבן. איזה אוורירי. אחד. והקוסקוס האדום. אז חברים, תעשו, תהנו ותשתפו.